אם אני משתמש בסימון, נניח בעזרת ה-Magic Wing, ואתם רואים כאן את האזור הזה שסומן, רק בואו נעשה כאן, כל פעם אני רואה שזה חדש, אז בואו נגיד כאן לא replace אלא add, ונוסיף פה ככה וככה. עכשיו נשאלת השאלה, האם אני יכול לתקן את זה? כאן למשל. אתם רואים את האפשרות הזאת כאן מעל השכבות, edit selection, זה עושה אותו כמסכה, מסכה מהירה. ולמעשה מה שאני צריך עכשיו כאן, זה את האזורים האלה כאן לתקן. אני לוקח את המחק, מקטין אותו טיפה, שיהיה קטן, לא צריך כזה גדול. עדיין גדול מדי. איפה זה כאן הסייז, רואים אותו, ממש יהיה פצפון. אוקיי. ועכשיו, גם כאן אם אני מגלגל את העכבר, זה מתגלגל בתוכו. ואני מסמן, כמו שאתם רואים, את בעזרת צורה שכזאת. ולמעשה אני מסמן את המסכה כאן. וזהו, כשאני אצליח שם האפשרות הזאת, האזור הזה יתווסף לסימון שלנו. אז זו שיטה, שיטה המסכה מהירה, הנה גם כאן. אם אני נלחץ כאן אני אקלקל, אבל אם אני לוחץ כאן, אז נכנסתי למסכה, ואני יכול להוסיף את האזור הזה בצורה שכזאת. והנה גם הוא יתווסף לאזור שסימנו. אז זו שיטה נהדרת, השיטת המסכה לטיפול באזור המסומן.